שלום לכולם. היום בשיעור שלנו אנחנו נלמד שיעור על מיון. באופן ספציפי אנחנו נמיין מערך, נקבל מערך לא ממוין שמכיל אינטיג'רים, ואנחנו נמיין אותו מהקטן לגדול. אז אפשר להתחיל. הנה זוהי דוגמה לאינפוט שלנו. אנחנו מקבלים מערך בגודל 5, מכיל 5 אינטיג'רים, והוא לא ממוין. המטרה של האלגוריתם שנלמד היום הוא יהיה למיין את המערך. האלגוריתם שנלמד הוא אלגוריתם שנקרא bubble sort, מיון בועות, שבעצם הוא כל פעם משווה שני מספרים קרובים אחד לשני בשני תאים צמודים, ואם המספר שנמצא בתא השמאלי גדול יותר מהמספר שנמצא בתא הימני, הוא מחליף ביניהם. האלגוריתם נקרא מיון בועות מכיוון שהוא מפעפע את המספרים הגדולים למעלה, וכך התוצאה של האלגוריתם זה מערך ממוין. נסתכל לרגע על הקוד שמבצע את המיון. הנה הקוד שלנו. הקוד הוא פשוט מאוד. אנחנו מקבלים מערך מסוג אינטיג'ר, אנחנו בודקים, אנחנו מציבים דגל מסוג swapped ל-true, j יקבל 0, וtemp זה אינטיג'ר שאנחנו נשתמש בו כדי לבצע את ההחלפה בין שני תאים. אנחנו נרוץ בלולאה כפולה. למעשה הלולאה הראשונה שואלת האם רוץ כל עוד הדגל של swap הוא ב-true, והלולאה השנייה היא לולאה פנימית שרצה על כל האינדקסים במערך. בעצם מה שקורה פה, אנחנו מתחילים את swap ל-false, מקדמים את j, ואז אנחנו רצים מ-i שווה 0, מהתא הראשון, עד לאורך המערך פחות j. זאת אומרת, מאיטרציה לאיטרציה, המערך מתקצר. הסיבה שהמערך מתקצר זה מכיוון שבסוף כל איטרציה בעצם הערך הגבוה ביותר מפעפע למעלה למערך. אז בעצם באיטרציה אנחנו בודקים כל פעם שני תאים צמודים, תא i ותא i פלוס 1, זאת אומרת תא 0 ותא 1. אנחנו אומרים האם התא הראשון, האם תא 0 גדול יותר, הערך בתא 0, אם כן תעשה ביניהם סוואפ ותעבור לזוג תאים הצמודים. בעצם ככה מתקדם הקוד, ומה שאנחנו נעשה עכשיו זה אנחנו נסתכל על דוגמה של ביצוע של הקוד הזה. אז כמו שראינו, זה המערך שאנחנו מקבלים, ואנחנו מסתכלים על האיטרציה הראשונה של לולאת הפור. באיטרציה הראשונה אנחנו בודקים את תא 0 אל מול תא 1, ואנחנו רואים ש5 הוא אכן יותר גדול מ1, ולכן יתבצע ביניהם החלפה. 1 מקבל את המקום array 0, ו5 מקבל את המקום array 1. אנחנו עושים ריצה נוספת בתוך הלולאת פור, ואנחנו משווים בעצם את תא 1 עם תא 2. אנחנו רואים ש5 קטן מ-12, ולכן אין צורך לבצע החלפה, אנחנו ממשיכים הלאה. עכשיו i שווה 2, אנחנו בודקים את array במקום 2 ו-array במקום 3, אנחנו רואים ש12
גדול מ-5, ולכן צריך לבצע ביניהם swap. באותו אופן אנחנו עוברים בעצם ל-array במקום 3 ו-array במקום 4, ואנחנו רואים שזה תקין. הסתיימה האיטרציה הראשונה למעשה, ואז אנחנו בעצם יוצאים החוצה, אנחנו רואים שסוואפ הוא בטרו, ולכן אנחנו מבצעים איטרציה נוספת. באיטרציה הזאת אנחנו עוברים לפה, J יהיה שווה 2, ולמעשה זה מצב המערך כרגע. אז כשאנחנו משווים את ה-array 0 עם array 1, הסדר הוא נכון. כאשר נשווה את ה-array 1 עם ה-array 2, נגלה שאנחנו צריכים לעשות swap ביניהם. ובעצם אנחנו רצים פה עד ל-array שווה 3. איטרציה שלישית. זה מצב ההתחלה שלנו. ואנחנו נמצאים ב-J שווה 3. רצים בעצם עד מתחילים ב-I שווה 0 עד ל-array נקודה length שזה 5 פחות J, זה אומר עד I שווה 2. ואז בודקים האם 1 גדול מ-5, אכן הוא גדול מ-5, צריך לעשות ביניהם swap. באיטרציה בין אינדקס I שווה 1 ל-I שווה 2, אין צורך להחליף. יצאנו בעצם מהלופ, אנחנו בודקים האם swap שווה true, swap עדיין שווה true, ואז אנחנו נכנסים לאיטרציה הבאה. אנחנו בודקים בעצם עכשיו J שווה 4, אז אנחנו רצים מ-0 עד I שווה 1. האם צריך להתבצע החלפה? לא, לא צריך להתבצע החלפה. יצאנו, ואנחנו מגיעים בעצם לאיטרציה האחרונה, ואנחנו רצים בעצם אנחנו מבצעים מעבר אחד שבו אנחנו רואים שאין צורך להחליף, ולכן הסוואפ לא קרה, וסוואפ יהיה בפולס ויצא החוצה. זהו, עד כאן הסבר קצר על בבל סורט. תודה.